הלו, מה קורה? מה נשמע מאמי? בסדר, מה איתך? הכל טוב כפרה, מה איתך? תשמע, מה את עושה? אני עכשיו ערומה בביתה. כן? כן, מה אתה רוצה לעשות בטלפון? מה? מה אתה רוצה לעשות בטלפון? מה אני רוצה לעשות? מה שבא לך לעשות. מה? לא שומעת. פחות מבית. אתה רוצה להכניס לי? מה? אתה רוצה להכניס לי? תתארי אותך קצת, תכף נראית. יש לי ציצים גדולים, כוס נפוח. כוס מה? כוס נפוח. כן. כן, מה אתה רוצה לעשות לי? תספר לי. איפה הידיים שלך? הלו? איפה הידיים שלך? הלו? כן. אני לא שומעת. איפה היד שלך? היא עכשיו יורדת לאט לאט לקורס. משחקת בדגדגן. תטורה? כן, מאוד. עכשיו הבאתי בקבוק של ג'אמפ. מכניסה אותה? מה? הוא מצליח להיכנס? כן, הפקק היא כמובן לא בכל הבקבוק. הפקק לא הבקבוק. מה את הפקעת? כן, אני רוצה אבל רק אותך. תפולחת? כן, מה אתה רוצה לעשות? לפתוח לך פערים? אין אותך חזרה. ילד דפוק אומר מה? מה? ילד דפוק אומר מה? לא הבנתי. מי שבא בביזו.